פרי חכם מגרות קודש למד א' 2. והנה בכוח הנחש המסית נפגם גם אור השני ונשאר ממנו ואברש. ומכבר חסר באור הראשון עבר כנד ונשאר שר על ראש נחש וסיעתו, כפי שנאמר לו, ארור אתה מכל הבהמה וכו'. שמראשון נשאר אר על הפרש, שבראשון היה לנו מאור, וקודם אמר שנשאר לנו מהראשון מר. פה אומר לנו שמערור נשאר א' ורש. ומהשני נשאר ו' ורש. ועל כן יקטצו לו הרגליים ועל גחונו ילך ודוק. כן לפני להאריך שזה סוד אור ששימש בזין ימי בראשית וכו', שגנזו לצדיקים לעתיד לבוא ואבן. למדנו שישנן בית הסתרות, בסוד אנוכי אסתר אסתיר. ההסתרה היא שכדי שמתוך שלא לשמה יוכל להגיע ללשמה, ויש בזה סוד גדול. שאמרנו שההתמעטות נותנת את האפשרות אחר כך להגיע לבחינת שלמות, שכאשר אנחנו אומרים שיש לאדם הסתר ועוסק במצווה שלא לשמה, המאור שבשלא לשמה, בגלל שרוצה להגיע ללשמה, מחזיר אותו למותר. אולם כל התיקונים הם במקבלי האור, לא באור, במקבלי האור, רק ברצון. כי האור בבחינת אני הוויה לא שניתי, שבהיותם אינם כדאיים לקבל אור העליון, אינם חס ושלום במורדי האור, כי אור הוא סוד השפעה. ויותר ממה שהעגל רוצה לנהוג, הפרה רוצה להיניק, ובוודאי שהפרה רוצה להיטיב לנו, רוצה להיטיב לכל דבריו, רק מי שאינו ראוי לקבל את ההטבה, מגלה, מי שלא מקבל את ההטבה, מגלה רק שאין לו את הכלי הראוי לקבל את ההטבה הזאת. לכן הוא נחשב במורד האור. כשמגיע לכלל קבלה, נקרא מאור, שהוא סוד פנימיותו, פנימיות המחזירו למוטב, המתלבש בכלי קבלה. ואור העליון מתלבש באותיות כל התפילות, והוא שמו אחד. שהוא סוד אבותינו משוקעים בטית, שהיו אבותינו משוקעים בטית ובלבנים, מגילולי מצרים בשער ממתת דעה תומה, ואז נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הוגה עליו ואתם, שהיו צריכים לגלות את כל האותיות התפילה.
את כל אותיות התפילה. ועל כן המתין להם הקדוש ברוך הוא עד שהם ישיגו את החיסרון המלא. אמנם כשקלו התפילות מהר עליהם לגאלם, וגיתו וידו באים כאחד ממש. ומרדכי הצדיק באומנו את הדסה זכה במצד שהייתה בת דודו אביחי. ואף על גב הוא מראה כבוד אש השם כאש אוכלת בראש ההר, מראה טוב ושמן היה לה אצלו, כמו שכתוב מימינו אש דת למו, שהבין באור צדקתו והמשיך עליה חוט של חסד. ובהמשכה זו המשיך לה, המשיך מידת הקו לקדושה יהודה לתיום. זה מידת קו וסוד חסד. מסיבת בית המיעוטין הנ"ל בסוד ואביה, ירוק ירק בפניה. עד שזכה, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה. אפילו לאומות העולם ממש. אנחנו יודעים שהדסה הוא מלשון הדס, בבחינת ג' עלין, בבחינת חגת חסד גבורת תפארת, שהתיקון בהתחלה של המלכות צריך להיות בבחינת חסדים מכוסים, בבחינת ג' בחינות הנקרא עוד חגת, ורק לאחר מכן צריכים לשים אותה, למרות שהיא כך, אי אפשר להשתמש במלכות בטבע שלה. והלא ירוק ירק בפניה, שפניה צריכים להיות בחינת חוכמה, והיא לא יכולה להשתמש ברצון שלה לחוכמה. והיא משתמשת ברצון שהוא לא שלה. רק לאחר מכן, על ידי התיקון הזה של חפץ חסד, שחוט של חסד משוך עליה, רק אז אפשר שתבוא אחר כך לעשות את התיקון השני. ולכן התיקון בא אצלה בבית שלבים. הוא מתחילה תקנה באחוריים. דהיינו, שעומדת מחיקו של אחשוורוש. באה ממקום של לכאורה תומה. מהחשברוש, מהגאווה, ותובלת ויושבת בחיקו של מירדחיה, של אור הזך, של אור דחסדים, של מרדכי הצדיק, בבחינת מוחד דליה. שזה סוד טהרתה. בסוד הוא מתרגמינה, מרדכי הוא מירה מארי דחיה. וזה שתרצו שמרדכי הוא סוד התרגום של תורה. מהו התרגום? דיינו אמר מסיטרא דחיביא הנ"ל, שכאשר אי אפשר לפעול את האמת, זה מפאת הנחש שהטיל בזוהמה, מבחינת זוהימה, וזה סוד לרוב אחיו ולא לכל אחיו, והבן היטב מה שכתוב ורצוי לרוב אחיו. למה לרוב ולא לכל? שרוב מצביע על חסדים וכל מצביע על יסוד
שמבקש חוכמה. הוא פרח ממאור שבה, האלף. דן אני והוא יכולים לדור בעולם, כי אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת, וזכה ותיהר על, כי המשיך לאלופו הוא מיודעו, אבל עדיין מאורות חסר כתיב, דהיינו אביו מצד מיעוט הירח כנן, שעדיין התיקון של החשק לא קיים, אבל התיקון של הקשר לאלופו של עולם קיים. אך בעבור זה זכה אחר כך בלבוש מלכות וכל לבעטרת זהב גדולה, דהיינו מוכין דחוכמה, כמו שכתוב את שני המאורות הגדולים. כמו ביום הכיפורים, שזה היה כפורים בשלב ראשון, שיש את בית המאורות הגדולים, רק אי אפשר להשתמש בחוכמה. ואז מרדכי, מן התורה כמו שכתוב, מאור דרור, דהיינו חירות ממלאך המוות. והיינו בלשון הקודש ממש, לא מרדכיה, אלא מאור דרור. כי כל הטהרה באחוריים, דהיינו בשקר, בשלו לשמע. כי מתוך שלו לשמע בא לשמע. והטהרה באה דווקא בארמית, ברמאית, בשקר שמכין לקדושה, בלא לקבל, בהתבטלות. וחירות גמורה בלשון הקודש, שהמטרה ודאי חייבת להיות בקדושה. המטרה של קבלת האור חייבת להיות בעברית, בלשון השפעה. דממתת פנים טהור וממתת פנים תמם מסתרא דמיעוט הירח. זה שבכלל יש מקום לטומאה באופן הזה, זה מפאת מיעוט הירח. ועל כן תיקון א' יוצאים הכלים בטהרה. טרם הם באים בקדושה, צריכים קודם כל לטהר אותם, להוריד מהם את כל הלכלוך. ותיקון ב' הוא שם חדש. שעל פי הוויה יקבנו, הוויה שמה, מידת השפעה, ובכל מקום מוקטר ומוגש לשמי שכולו קדוש.